ברוכים הבאים לעידן החדש של המגורים. דמיינו דירה שחיה בעצמאות אנרגטית מוחלטת. דירה שממשיכה לתפקד גם כשכל השכונה בחושך. הכירו את אנרג'יקס מבית אנרגיה אורבנית. מערכת ניהול אנרגיה חכמה המובילה את המהפכה האנרגטית בענף הבנייה. המערכת, אשר מבוססת על טכנולוגיית ננוגריד פורצת דרך, מספקת פתרון אנרגיה כולל לבית. ומשלבת ייצור חשמל סולרי פרטי, סוללה מתקדמת לגיבוי מלא, ניהול ואופטימיזציה של צריכת האנרגיה, אפשרויות טעינה לרכב חשמלי, פתרון ייחודי לחשמל כשר, שליטה מלאה דרך הטלפון ומרכז ניהול ביתי פשוט ונוח, עם פוטנציאל חיסכון של עד 30% בהוצאות החשמל. כחברת אנרגיה מובילה ובעלת ניסיון עשיר בתחום הנדל"ן, אנחנו מלווים את היזם מהתכנון ועד ההתקנה. המערכת כבר פועלת בהצלחה בפרויקטי בוטיק יוקרתיים בתל אביב, מעלה את ערך הנכס ואת חוויית המגורים המודרנית ותורמת משמעותית לצמצום טביעת הרגל הפחמנית. ההתקנה פשוטה, הטכנולוגיה מוכחת, והתוצאה, דירות שמציבות סטנדרט חדש בשוק הנדל"ן. אנרג'יקס, עצמאות אנרגטית מלאה לדור הבא של המגורים.